היי אמא, מתקרב לכניסה לכדור הארץ. מצוין בן, זכור, המשימה שלך הבאת דגימות אוויר מבית של בן אנוש. זה יכול לעזור לנו לפתור את בעיית האלרגיות שהתפשטה אצלנו בכוכב. אין בעיה אמא. ורק תזכור שאתה יכול לשהות רק בסביבה סגורה וסטרילית. זוכר אמא. אפעל סורק שמע. אוי, שהגירודים האלה משגעים אותי. אני חייב לראות רופא. הילד שוב מנוזל ועם חום, הוא שוב יישאר בבית. דינה מסרה שהיא לא מרגישה טוב והיא לא תגיע למשרד מחר. אוי, אתה משתעל כבר שבוע, אני חושבת ששוב חזרה לך אלרגיה. חייב להיבדק. מה קורה כאן? כולם חולים. אני חייב לציין שהעוף היה מעולה. כן, אמא, זה היה ממש טעים. נראית משפחה נחמדה, ובית ללא מחלות. מקום מצוין לדגימה. מחשבי, איך זה שבמשפחה הזו אף אחד לא חולה? משפחת ג'ונס, כמו כל השכנים שלה, סבלו רבות מאלרגיות שנבעו מסביבה נגועה, בבקטריות וחיידקים אלרגנים. אבא ג'ונס הפסיד שנה שעברה כמעט 14 ימי עבודה במשרד בגלל שהוא לא פוסק. אמא ג'ונס התעטשה ללא הפסקה כמעט חודשיים. דנה פספסה כמעט חודש לימודים השנה בגלל אלרגיות. וגם האח הקטן לא הלך לגן מספר ימים בגלל חום וחולשה. ככה זה כשהבית שלך מלא בקטריות רעות. וואו, אז איך הם יצאו מזה? הבעיות נפתרו כשאבא ג'ונס הביא לבית ולמשרד את מכשיר ה-BA008 של חברת בטר-אייר. ומה המכשיר הזה עושה? אמא, אני בדרך חזרה. האם הבאת איתך את דגימת האוויר? לא, אבל הבאתי משהו שיעזור לך עם האלרגיות שלך. מכשיר ה-BA008 של חברת בטר-אייר להגנה עליך ועל משפחתך. לא יעיל נגד חייזרים.